סבא שלי ז"ל חי עד גיל 95. סבא שלי ז"ל היה מעשן. הוא ישן עד יומו האחרון, והוא מת בתאונת דרכים. בחיי, שכל יהיה לי טוב. אני מחזיק בידי אלון של האגודה למלחמה בסרטן. ברשותכם אני אקריא כמה סעיפים שמפרטים את הנזקים שנגרמים בגלל עישון. העישון גורם לשיעולים ולקוצר נשימה. מהמעשן נודף ריח רע. אור הפנים של המעשן מקדים להתכמת. העישון גורם לאיבוד שיער. העישון פוגע בכושר הגופני. העישון עולה כסף רב, השיניים והאצבעות מצהיבות, המעשנים חולים לעתים תכופות יותר, העישון יכול לגרום לסרטן או למחלות אחרות, ופוגע... בכושר המיני. סבא שלי ז"ל חי עד גיל 95. השאלה היא... אם אפשר לקרוא לזה חיים. משנת 1980 ועד היום חלה בישראל ירידה קבועה ומתמשכת בהיקף העישון בקרב גברים ונשים. הנגמלים משימוש בטבק זוכים כבר בשלב הראשון באיכות חיים. יום יומיים אחרי שאתה תפסיק לעשן, חוש הטעם והריח שלך ישתפרו ואתה תתחיל ליהנות מאוכל. זה גופני. הפסקת עישון היא קודם כל השתחררות מתלות, מהתמכרות, היא יציאה לחופשי. אחר כך בריאות, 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 בריאות. אין מצב שבו הפסקת עישון לא משפרת את הבריאות. גם אם אני לא יודע לזהות את זה, גם אם אני לא יודע שזה בא משם, זה עובד. טריק שאנחנו משתמשים בו כדי להמחיש למטופלים שלנו לגבי זה שהגוף שלהם נקי יותר, הוא, יש להרבה מאיתנו מכשיר שמודד CO. מה זה CO? CO זה גז, זה אחד הגזים שגם נמדדים כשאתה הולך לטסט ושמים את האלקטרודה הזאת, את הצינור הזה בתוך האקזוס שלך. הדבר הזה שכולנו מפחדים ממנו כי מורידים את האוטו מהכביש, אז אצל מעשנים הרבה פעמים יש יותר מהחומר הזה בתוך הגוף שלהם, ואנחנו יודעים למדוד את זה. ותוך שעות ממתי שהפסקת לעשן, ה-CO הזה נעלם, וה-CO הזה מפסיק לחנוק לך את כדוריות הדם. יש פחות התקפי לב, יש פחות שבץ מוחי. כל זה קורה בשנים שאחרי גמילה מעישון. לרוב, הפסקת העישון מלווה בשינויים בהרגלי החיים, שהם תוצאת לוואי מבורכת מבחינה בריאותית. אם הם מתאמנים, הם מגלים תוך מספר חודשים שיפור בכושר גופני, מאוד בולט. עם הזמן, הם משתעלים פחות, הם נוחרים פחות. מאותו רגע שאנשים מפסיקים לעשן, חלה ירידה סטטיסטית בסיכון שלהם לחלות בסרטן. לצד הרווח הבריאותי שבהפסקת העישון, מתרחש גם שיפור מיידי בהיבט החיצוני. מהרגע שהריאות מתנקות תוך 24 עד 48 שעות מה-CO והזפת וכל החומרים האחרים ששוקים בהם, גם אור הגוף מתחיל לקבל חיות ותאי אור הפנים ואור הגוף בכלל מתחדשים. במיוחד נשים, אסתטיקה והיגיינה, אני חושבת שזה א' ב' בנשיות, וברגע שמפסיקים לעשן, נשים גם כן מדווחות שפתאום הן מריחות את הבושם שהן שמות, את הבדין שהיה להם בסדינים בבית, והם בכלל לא היו מודעים לזה. חוש הריח, חוש הטעם חוזר, ונראים חיוניים ובריאים יותר. לנשום יותר קל לי. לפני שקודם היה לי קשה לישום. אין לי דפיקות לב מועצות שהיו לי. יותר קל לי נגיד לעלות במדרגות או מאמצים, ריצות, הליכות, שהייתי מרגישה שאני מתעלפת. אתה מריח את העצים, אתה מריח את הכל, חוש הריח מתחדד, החוש הטעם מתחדד, הסירחון מסביב שעל הבגדים והכל נעלם, האוטו המונית הרבה יותר נקייה, החיים הרבה יותר טובים, החיים הרבה הרבה יותר טובים. כחלק מהעלייה באיכות החיים, נהנים הנגמלים גם משיפור בחיי המין. העישון פוגע בכלי דם. חלק מכלי הדם האלה נמצאים גם אצל הגבר וגם אצל האישה בעברי המין. ומעשנים
הם הרבה פעמים לא יגידו את זה, אבל יש אימפוטנציה, יותר אימפוטנציה אצל מעשנים. וחלק מזה הפיך, וגמילה מעישון יכולה לעזור לתפקוד המיני, גם אצל האישה וגם אצל הגבר. נוסף להיבט הפיזי, יש לציין את הפן הרגשי בשיפור התפקוד המיני של הנגמל. הרבה מעשנים שמפסיקים לעשן מספרים שחל שיפור גם בדימוי העצמי שלהם, בתפיסת הגוף, מכיוון שהרבה מעשנים מודעים לזה שיש להם ריח לא נעים מהפה, מודעים לצבע שיש להם סביב הפה ועל הציפורניים וכתמי הניקוטין על השיניים, ואז כשהם מפסיקים לעשן, גם אם זה לא מיד האור משתפר, כבר ביום השני לאחר הפסקת העישון, הם איכשהו מרגישים שהם בדרך הנכונה, יש תקווה, זה עוזר גם להתמיד לא לעשן. יש שיפור כמעט מיידי בתדמית העצמית, שיפור כמעט מיידי באיך שהם תופסים את הגוף שלהם, אנשים מרגישים יותר סקסיים. נוסף על כל אלה, הנגמלים מעישון חוסכים סכומים משמעותיים על ידי אי צריכת טבק והפחתת ההוצאות על טיפולי בריאות. המון כסף, המון המון כסף. גם האנשים שמזלזלים בזה, ייקחו את הכסף הזה, ישתמשו בו למטרות אחרות, יוכלו להרשות לעצמם הרבה מאוד דברים. ממוצע של שני קופסאות ביום זה 900 שקל לחודש. יוצא קרוב ל-1,000 שקל לפחות לחודש. בסביבות 2,000 שקל, לי ולאשתי. זה עולה לי המון. מאות שקלים בשבוע. לשם המחשה, ילד בן 12 שישקיע סכום כסף בקופת חיסכון בשווי מחירן של קופסאות הסיגריות שיקנה במהלך חייו, בחישוב של קופסה ליום ובהצמדה של 4% ריבית בשנה, יענה כשיהיה בן 40 מ-350,000 שקלים, ובגיל 65 מ-1.5 מיליון שקלים. לכך יש להוסיף את הסיפוק האישי על ההשתחררות מההשתעבדות לאישון. קודם כל הבן אדם מרגיש שהוא הצליח. התחושה הזאת של ההצלחה, של הגמילה, של השחרור מהשיעבוד הזה, זה תחושה של הקלה. מעצם התחושה של ההצלחה, הם יודעים שאם הצלחתי בזה, אני יכול להצליח בעוד הרבה דברים אחרים. בעיקר הם מדברים על ירידה במשקל, לאחר מכן שזה כבר נראה להם משימה בהרבה פחות קשה מאשר הפסקת העישון. אנשים נעשים חיוניים, חיוביים, מלאי מרץ. רואים פתאום דברים שהם פרטים קטנים שהם לא היו שמים לב אליהם, שהיו מסביבם בחיי היום-יום ולא ראו אותם בכלל. יוצאים ממסך האשן, כפי שציינתי, תרתי משמע, ויוצאים לדרך חדשה. שעות מרגע הפסקת העישון, הגוף מתחיל בתהליך של שיקום והתחדשות. עם הפסקת העישון, תאי עור הפנים ותאי הגוף מתחדשים, מה שמביא למראה בריא וחיוני. גמילה מעישון משפרת את התפקוד המיני ברמה הפיזית והרגשית. פעם זה לא היה ככה. פעם יכולת לעשן איפה שבא לך, באוטובוס, ברכבת, במטוס. במטוס היה אפשר לעשן, בחיי. מקסימום היו מבקשים ממך לעבור לאחור. בבתי קולנוע, היית רואה סרט ופתאום ענן קטן. אם לא בגלל הריח, לא היית יודע אם זה מהסיגר של אמפרי בוגרט, או שזה בשורה לפניך. איפה לא? במקומות ציבוריים לא היה דבר כזה אזור ללא עישון. כולם עישנו, ואיפה שבא להם, בחיי. והיום? היום יש את החוק החדש שאסור לעשן בבתי קפה. לא בפנים ולא בחוץ. לאן הגענו? הפכנו לציבור נרדף, מצורעים. אז אני שואל אתכם, איפה? איפה יהיה לבן אדם איזו חלקת אלוהים קטנה? מקום שיוכל לעשן ככה בכיף, בלי להרגיש כמו טרוריסט. בבית? היי, הגעתי. היי, יום ללא עישון בבית.